רוצה לדבר איתכם היום על ניתוח לייזר לכלבים מסוג פגים, בולדוג צרפתי, פקינז, ועוד סוגים מכלבים שהם פחוסי אף. לכלבים האלה יש נטייה לקבל מחלה שקשורה למבנה שלהם. הדבר הזה נגרם עקב ריבוי לא טבעי שאנחנו עושים על ידי גידול של כלבים הלא נכונים. המצב גורם לזה שהכניסה של האוויר דרך האף הוא מאוד מאוד קשה, כי האף שלי מאוד מאוד צר. החך הרך הוא מאוד מאוד ארוך, והוא נכנס לתוך הקנה. מה שקוראים לחולשה בשרירים של הגרוגרת, הרבה פעמים בגזעים האלה יש גם קנה מאוד מאוד צר. אז כל מעבר האוויר מהאוויר לתוך הריאות הוא קשה אצלהם. הסימנים שאנחנו רואים זה כלבים שמכחילים, לפעמים מקבלים מכות חום, קשה להם לנשום, אנחנו שומעים רעשים קשים בנשימה שלהם, משתעלים לפעמים, ויש להם בעיה של כושר. בניתוח עצמו, מה שאנחנו עושים, אנחנו מרחיבים את המעבר האוויר על ידי זה שאנחנו חותכים חתיכה מהסחוסים משני הצדדים של האף שלהם, ואנחנו חותכים חתיכה מהחיך הרך שהוא זה שהכנס לתוך הלוע. הניתוח נעשה בלייזר. היתרונות של הלייזר, שזה גם חותך את הרקמה וגם עוצר את הדימום, הוא גם אותם לקצות העצבים, על ידי כך הוא גורם לכאב מינימלי. הניתוח נעשה במרפאה בהרדמה כללית, ההתאוששות היא יחסית מהירה. 2 hours later. זאת לקי שעברה לפני שעתיים ניתוח אצלנו, ניתוח לייזר. כמו שתראו, האף שלה פתוח לגמרי, ואומנם עברו רק שעתיים, הנשימות שלה מדהימות, היא לא נוחרת, היא נושמת בקלות, היא נראית הרבה יותר טוב. לא, זה מדהים. שלום, מתוקה. בואי, לקי. טובה, לקי. לקי. יופי.